השטח שאתם רואים פה זה שטח ששבועיים-שלושה התחלנו לעבוד הוא למעשה מגיע עד כרם שלום קודם כל תודה לך סגן הרמטכ"ל ולך אלוף פיקוד הדרום ולמפקדים הסיבה שאנחנו מייחסים חשיבות כל כך גדולה לבניית המכשול הזה זה משום שהוא נותן מענה לא מבוטל בעצם מענה Uh, הייתי אומר, מענה uh, מרשים ואפקטיבי לאחד מארבעה האתגרים הגדולים שיש על ביטחון המדינה. אני סופר את ה... Uh, אני קובע בעצם ארבעה uh, איומים על מדינת ישראל: איום הגרעין, איום הטילים, איום הסייבר ואיום uh, הגבולות. Uh, אני לא אתייחס לאיומים האחרים. היום, אבל איום הגבולות, היכולת שלנו לשלוט בגבולות שלנו, הוא מפתח להבטחת עתידה של מדינה, מדינת ישראל, שאיננה מדינה גדולה, לא בשטח ולא באוכלוסייה, ואנחנו חייבים לשלוט בגבולותינו. זוהי חובתה וזכותה של כל מדינה, אבל במקרה שלנו זו חובה מיוחדת בשל המשמעות של אי-שליטה בגבולות. אם לאורך חמש שנים או עשור המדינה תהיה מוצפת במאות אלפי פליטים אה, לא חוקיים, אה, הרי יש כאן איום של ממש על הקרסת המערכות הפנימיות שלנו, על הצביון של המדינה, אה, על עצם עתידה. ולכן אנחנו משקיעים אה, השקעה ממשית, ממוקדת, יעילה, אה, כדי לפתור את הבעיה הזאת, והיא ניתנת לפתרון כפי שרואים. אני חושב שטוב עשתה הממשלה שהחליטה כשהחליטה, אני חושב מה היה מצבנו אם היינו משתאים בהחלטה הזאת או ובביצועה, אבל כמובן שבינתיים התווסף לרצון שלנו לשלוט על הגבולות נגד הסתננות בלתי חוקית, ואני מזכיר נגד הסתננות בלתי חוקית, לא נגד פליטים. אנחנו ממשיכים לעשות את ההבחנה הזאת בין פליטים ומסתנני עבודה בלתי חוקיים, ונמשיך, אנחנו ממשיכים ונמשיך לעשות את ההבחנה הזאת. אבל בינתיים כמובן שגילינו שני דברים נוספים. אחד, שהפעילות הפלילית, שגם היא, גם אותה אנחנו אמורים למנוע באמצעות המכשול, הפעילות הזאת הופכת לאלימה. אלה מבריחים שמבריחים למען ממון עם נשק, עם פעילות רצחנית, ולכן המכשול הזה מסייע גם מולם. וכמובן את ההתקפות של ארגוני הטרור, שגם נגדם הגדר נותנת מענה, לא מושלם, אבל נותנת מענה. השילוב של מסתנני עבודה בלתי חוקיים, פעילות פלילית אלימה ופעילות חבלנית, הם שילוב רע ומסוכן למדינת ישראל, והמכשול הוא מענה טוב. ברור לכם שלא מדובר רק בגדר, מדובר כאן באמצעים נוספים, היערכות של כוחות. הטול, תורת הלחימה כאן ותורת המניעה, הולכת ומתפתחת, כפי שתמיד קורה עם התקדמות הפרויקט. אני מתרשם מאוד בביקור הזה מהתוספת של אמצעי האיסוף המודיעיני. מאוד מרשים. לזה התווספו דברים אחרים שדיברנו עליהם כאן, אני לא אפרט, אבל הביקור הזה היה, עכשיו היה, קיימנו דיון מאוד, מאוד פרודוקטיבי, מאוד ממוקד, שמסייע ל להוביל את הפרויקט הזה להשלמתו הטובה. ואני גם מתרשם מלוח הזמנים וההירתמות של, שלך, טל, ושלך, ושל, ערן, שמחתי לשמוע שאתם... מתכוונים להשלים את הגדר עד אוקטובר, אבל נשאר הקטע של עוטף אילת, שאותו תקצבנו, ועכשיו הכסף זורם. אם תוכלו להשלים את עוטף אילת עד סוף השנה, הרי, הרי זה משובח, נכון. כל המקדים, הרי זה משובח. ההערה היחידה שיש לי, הערה קשה, ביקורתית, נוקבת, זה שבניגוד לביקור קודם, לא קיבלתי את הלוף המובטח, זה תיקון שהוא חיוני להמשך הפרויקט אני מודה לכם. תודה רבה. תודה רבה. כן. אדוני ראש הממשלה, בעוד שלושה ימים יפוג המועד שבו מדינת ישראל נותנת חסות לאזרחי דרום סודן מתוקף הגנה על חייהם, בעצם יתחיל גירוש. של 1,500 מזרחי דרום סודאן שנמצאים בארץ, בהם ילדים רבים. באותו זמן גם הממשל האמריקאי וגם האו"ם קובעים שתנאי החיים בדרום סודאן והתחדשות הקרבות שם גורמים לכך שעדיין יש סכנה לחייהם של האנשים האלה. האם יש כוונה להמשיך בגירוש כפי שמתוכנן או לשנות את התוכנית הזאת? אנחנו לא עוסקים בגירוש, אנחנו עוסקים בהחזרת פליטים בלתי חוקיים. סליחה, מסתננים בלתי חוקיים, איננו מחזירים פליטים, ודאי לא אנשים שנמצאים בסכנת חיים. אנחנו בודקים את הדברים כל הזמן, ונבדוק את זה גם הפעם. אנחנו גם בקשר עם ממשלת דרום סודאן, קשר הדוק מאוד, כך שאיננו מתעלמים מהבעיות שעומדות על הפרק. אנחנו ניתן להם פתרון שמתחשב בתנאים ההומאניים וגם בצרכים הלאומיים שלנו. למנוע הסתננות בלתי חוקית. אני מבקש בהזדמנות הזאת לגעת, לגעת בנושא שמעסיק אותנו ביום הזה, וזה המקרה הנורא של אב חמשת ילדיו שנספו באסון הנורא. אני, אני חושב שמוקדם מדי לדעת מה בדיוק התרחש ולהפיק לקחים, אבל... זעזוע שפוקד אותי, ואני בטוח, כל אזרח בישראל הוא זעזוע עמוק, ואנחנו רק יכולים לנסות להבין את הכאב שעוברת על המשפחה הזאת ועל האימא. אני, אני פשוט רק יכול להגיד שאנחנו מרגישים את הכאב הזה. ונעשה כל מה שביכולתנו לעזור.